ערב טוב, ערב טוב. אנחנו מוצאי כף דלת שבט. We just came out of 24th of שבט, שזה היארצייט של מנוחה רחל. ביום שני היה היארצייט של חיה מושקה, הרבנית של הרבי, she was on Monday. It was her יארצייט. אז השיעור היום הוא לזכות שתיהם, לכבד אותם, נדבר על ניגונים שקשורים איתם, ובכלל על הכוח של נשים. I'm going to talk about the strength of women because we can learn from them and okay אז בוא נתחיל בניגון שתכף אני אגיד למה התחלתי איתו רגע it's not connected how come it fell out of place בלי פסנתר אי אפשר לנגן okay כן, רונית, את לא מצליחה להיכנס? כן, באיזה קבוצה את? שלא, ברוב שלה אני כבר בודקת. רגע, סליחה. אני מחבז. סליחה על ההפסקה, מישהי שרצתה להיכנס ולא יכלה. Now I hope everybody is in. אנחנו נמשיך. אז אני אתחיל בניגון הזה ואחר כך נסביר למה. Why I chose this one to start with? Still not on. But now it's can go on. Okay. אוקיי, אנחנו רובנו מכירים את הניגון הזה בתור ניגון של יעלה תחנוננו מערב, כי הלבישו עליו מילים. זה ניגון של שבת ויום טוב שלא ידוע מי הלחין אותו. אבל
למה התחלתי איתו? Why did I start with it? It's a Shabbos and Yontov Nigun. I'm very familiar with singing it on Yom Kippur with Yaaleh Tachanuninu. But it was really without words. אברהם פריד הלביש עליו מילים, במילים שאומרות תתניו. תפילה על עם ישראל, על החזיר את הבנים לגבולם. אברהם פריד wrote the poem and added to it a poem about tatinu, father, we're praying for the children. והרבנית חיה מושקה אהבה לשיר את זה, אחרי הדלקת נרות היא אהבה לשיר את זה, מישהו גילה, היא לא עושה שאף אחד יהיה שם, אבל מישהו הצליח להיות ושמע וסיפר שזה מה שהייתה שרה. The Rebetzin, חיה מושקה used to sing this after lighting candles with the words of Avram Fried of tatinu, you know, save our children. She used to pray for the children of Am Yisrael. אז זהו, אז לכן התחלתי עם זה. אין לנו שירים של הרבנית, we don't have songs that she composed, or, but she liked music. אנחנו יודעים שהיא הייתה מאוד מוזיקלית, והיא אהבה מאוד מוזיקה. She was very involved with whatever nigunim were going on in 770 in the world of Chabad. התקליטים שיצאו של ניחוח קיבלו את דעתה עליהם. ניגון חדש שהביאו, כתבו לרבי או הביאו לרבי, גם כן. היא אמרה את דעתה עליהם. It's too much light somehow. I don't know why from that one. She used to say, if she likes it, she likes it. ידעו שזה עובר את האישור של הרבנית, אז ניגון הוא טוב. אבל יש ניגונים שכתבו על הרבנית. Songs that they put words about the Rebetzin, there are. We have, I know at least two of them. אני אנגל לכם אחד מהם עכשיו, נעלמת מסתתרת. It tells a story that she was always hidden. She was always didn't want to be in the spotlight. And she gave everything in order that we have the Rebbe. She was the biggest chassid of the Rebbe. אני מתרגמת לאנגלית, כי אחר כך המילים בעברית אומרות את זה. אז אני רק מתרגמת מה המילים בעברית אומרות. And one of the main things in this song and also in the next one is in the try of the books. She was asked, who does the books, the library belong to? So she said, the father and the books belong to the chassidim, not only the books. אבא וספרים לחסידים. אז זה אחד הדברים העיקריים, ושהיא הייתה מאוד מאוד צנועה. She was very very modest, very very introvert. She didn't want people to know who she was. בוא נתחיל. נעלמת מסתתרת מכולם, מכבוד נרתעת, מתחמקת מגילה. נותרת יום בלילה שם, נעלמת מסתתרת מכולם, מתלבות נרתעת, מתחמקת מגילה, את הרבי משגרת אל העם, לבדה נותרת יום בלילה שם, רצונה שאנו נתקשר כולנו רק למלך, שהרבי לנו יהיה, יתוועד ינחה יחיה, אבא וספרים לחסידים. פניה לא ראינו, שמה לא הגינו, כל הדרך, אך את מהותה ועצמותה, היא מסרה לכל עדתה, כל רגע מחייה לנו. אוי, אוי, בטל נקמת הגולה, והווה משיח גאולה. אוי, בזכות צניעותה, מסירותה, לכל עדתה. משיח גאולה, אוי, בזכות צניעותה, מסיר אותה לאומתה. נעלמת מסתתרת מכולם, מכבוד נרתעת, מתחמקת מגילה, את הרבי משגר לבדה נותרת יום ולילה שם.
אז זה היה ניגון ששמו עליו מילים של הרבנית, לא יודעת מי המוכשרת, מי שמוצאת, מי כתבה את המילים, אני מאוד מאוד אשמח לדעת, we don't know who wrote the words, but somebody very talented. נעבור לשיר השני שגם כן שמו עליו מילים על הרבנית. מילים דומות, במקרה הזה אני כן יודעת מי כתבה את המילים, כתבה את זה מרים גולדברג, מהבית עם מרים לרנר, גם מוכשרת מאוד במתחומים. And again, talking about the Rebbetzin being alone and always giving everything for the her nation. Let's lower it a little bit. Tamid levada mul shemesh amda mitzvah im haor kechaya bifkuta כמו אמא אהובה לעצמה לא חשבה ימיה כולם הקרבה שלוחיו של הרבי תמיד נודדה כמו אם שדואגת בכל מעודה שערבית של צניעות לעולם בידה בכל שעשתה לו דודה גם הרבי וגם הספרים שייכים כמובן להדת חסידים ביקשה להיות קשורים כי אנו all like her children. Shluchav shel harabi tamid nodeda Kmo em shedoeget bechol meoda Sharvit shel tzniut leolam beyada Vechol sheasta lo noda Tamim levada mul shemesh amda Mitzvah im haor kechayal bifkuda Kmo em ahuva לעצמה לא חשבה למה הסולם הקרבה שלוחיו של הרבי תמיד נודדה כמו אם שדואגת בכל מעודה שהרבית של צניעות לעולם בידה וכל שעשה לא נודע גם הרבי וגם הספרים שייכון כמובן להדת צדיקים ביקשה להיות קשורים כי אנו לה כמו ילדים שלוחיו של הרבי תמיד נודדה כמו אם שדואגת בכל מעודה שערבית של צניעות לעולם בידה וכל שעשתה לא נודה Also, עכשיו הסניון תבניג that somebody put words on. Very well done. ניגון, ניגון כל כך מוכר, אבל שמו עליו מילים בכבודה של הרבנית. בכלל, אם אנחנו רוצים לדבר על נשים, if we talk about the women's strength, למה יש להן כזאת עוצמה? הרבי מדבר הרבה פעמים על כך שהתפקיד הכי חשוב בעולם מסור בידיה של האישה היהודיה. The most important job in the world, the biggest career that women can have is raising children. אז הרבי אומר, עוד לפני שהתינוק יודע לדבר, עוד לפני שיש לו הבנה, האמא כבר מחדירה בו חינוך, איך היא יכולה להחדיר בו חינוך? How can the mother educate the baby even before he knows how to read and write and speak? אז קודם כל כבר כשהתינוק ברחם, זה שהאמא חיה בקדושה וטהרה ואוכלת כשר ושומעת ורואה דברים כשרים, זה משפיע על הנשמה של התינוק. Even when the baby is inside, even before it's created, but when it's, she's carrying the baby in the womb, if she's eating kosher things, if she's looking at kosher things, if she has pure thoughts, it has an influence on the baby. זה כבר. אבל אחר כך, כשהתינוק נולד, אז מה אחד התפקידים הכי חשובים של האמא? One of the biggest jobs of the mother is singing lullabies. הרבי מדבר על זה, שהאמא מספרת לתינוק שהתורה היא טובה מכל סחורה, כן, יש ניגון המפורסם עם צימוקים ושקדים, יש את הסיפור, הניגון המפורסם שגם הרבי מזכיר, one of the famous lullabies, the rabbi, quotes and mentions in his talk, זה אופן פרפצ'יק, חדר קטן, צהר וחמים, שיר ביידיש, in the room, in the little fire, there's a children sitting and learning, the room is warm, the fire is running, and there's a kettle in the fire, and the kids are sitting around and learning aleph beis. So that's a Yiddish song. נשאיר אותו גם ביידיש וגם בעברית. לא זוכרת מי המחבר שלו, אבל הרבי הזכיר את הניגון הזה.
Oifen pripet schick brennt a feierel und in Strub is heiß. Und der Rebbe lernen kleinen Kinderlach dem Halef Beis. Und der Rebbe lernen kleinen Kinderlach dem Halef Beis. עכשיו בעברית. חדר קטן נצר וחמים על הקיר האש. שם הרבי את תלמידיו מורה אלף בס. שם הרבי את תלמידיו מורה אלף בס. זוג צ'קינדר לך, זוג צ'טייר לבוס די לרננד דור. זוג צ'נוח המול ונתקן נוח המול קומץ אלף אור. זוג צ'נוח המול ונתקן וקטן נצר וחמים על הקיר האש. שם הרבי את תלמידה ומורה א' בית. שם הרבי את תלמידה מורה א' בית. בואו נעשה גם את הצימוקים מושקדים. מן בית המקדש הנה כבר אין החדר. הניגון הזה מגיע מעולם התיאטרון היהודי. From the Yiddish theater comes this song about the Rosenkind and Mandelach, known as almonds and raisins, that the goat is going to bring you, and you're going to go learn Torah, and the goat is going to bring you raisins and almonds. יש כמה מנגינות על אותו נושא. אני לא יודע אם זה מה שהרבי התכוון. אני חושבת שהוא התכוון למשהו יותר ישן מזה. אני רוצה לנסות לעשות אתכם שיתוף מסך. לא שיתוף מסך, אני אשתף לכם צליל. אני אנסה. אני לא מבטיחה שאני אצליח. יש לי משהו מאוד מיוחד. אוקיי, זה מוכן, אז אני אנסה לעשות שיתוף מסך ולהפעיל את זה. אני רוצה שתשמעו שיר סאונד, זהו, זה מה שאני רוצה. שיר ערס מאוד מיוחד שהגיע אלינו, שהייתה שרה אימא של הרבי מרוז'ין. The Rozhina Rebbe's mother used to sing this lullaby for him. So I wanted to hear this. I hope we can hear it. Dus lied in a gesingen, it's a deikes, Chavale. Chavale, his mother's name was Chavale. Rozhina le, dem Rav HaTzadik, Rav Yisru, Berit Mishra. Rav Yisrael of Rozhin. Taka, smith, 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 smith. Can you hear it? Oy, meit, mare. Can you hear when I play it? What did you ask? כן, שומעים. שומעים? כן. תחרת אריסת די או עומד גדי, משהו כזה. זה גם דומה לרוזן כזה, אני הולך עליו שונה. אחר כך זה הולך לפי האותיות. על כל אות של האלף ב' היא אומרת חרוזים כלשהם, והיא אומרת חרוזים של ישראל. אז תשמעו קצת. מה עשי? צמיקם ישקיידם סחוריים. Sivam mait islam mait las es de lilo ay lu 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 Sivam mait islam mait las es de lilo ay lu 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 Jetzt it is du findest rufkes. אז היה הקדמה של כללית שמתחת לאריסה יושב גדי והוא ילך להביא צימוקים ושקדים. עכשיו הוא התחילה לפי האותיות. מיט נומר ילד, מיט נומר ישראל, ירשת דיית. ילד ילד לוני בייניתה,
נולד לנו בן נותן ניתן לנו Sie meint es lamet los es belilo ay lu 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 Sie meint es lamet los es belilo ay lu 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 Jetzt jede Schien. ואז שין, ואז רש, ואז א', אנחנו לא נשמע את זה עוד, אבל, אבל, let me stop the share. כן, מנגינה פשוטה שככה, that's what they said, that Regina's mother used to sing to him. לא פשוט לגדל ילד שיגדל להיות צדיק. לכל ילד צדיק יש לו אימא שגידלה אותו. אז שנזכה גם אנחנו. עוד אחד מהשירי ארץ הכי הכי מפורסמים, שבעצם הוא שוב, הוא נכתב על ידי רבי אהרון חריטונוב, וכניגון לשבת, ניגון ללא מילים, בחבת שרים עליו פיוט ליום כיפור. It's a very famous poem on Yom Kippur also. It was written by Aaron Charitonov. And somebody was looking for a lullaby. Looking for a lullaby. He came from Nikolaev, and when he was looking for the Nikolaev, he chose this one that he knew from hometown. I don't know if she can get it. אז אתם בטח מכירות את זה. Everybody knows this one. My kids used to ask me, אם אתה שיר לנו, איי איי איי. שיר הארץ אולי הכי מפורסם בעולם. Write her in English, that if she needs a code at 770, if it doesn't let her go in because of the code is 770. English? English is here. Do you need a code at 770? If she needs a code, then it's 770. Because I don't see that she came in yet. She keeps asking for the code and she can't, the link, she can't get in. Okay. אז שירי ארץ זה דבר מאוד נחמד. זה הכוח של האישה, העוצמה שלנו לגדל את הילדים ולחנך אותם. מזכיר לי סיפור, you know, the strength of the women. Nigun has a lot to do with getting the house of the right mood and getting the influence on the kids. להשפיע על הילדים ב... הניגון כל כך כוח עוזר. אני שמעתי סיפור על ילד שרצה לרדת מהדרך ו...
הוא רצה לעזוב את הבית, הוא אמר, זהו, מחר אני עוזב, עוזב את הכל, עוזב לידיקייט, לא רוצה יותר כלום. A kid that wanted to leave home, the one who ran away, and he takes his backpack and is about to leave, אבל הוא שומע שיש מוזיקה בבית. הוא שומע שאמא שמה תקליט, הוא בדיוק מתנגן ארבע באבות. Right then it was one of the holy, or holy is the ארבע באבות is playing. Mm-hmm. He says, no, לא היום, not today. And he puts back the things, he said, מחר, tomorrow. Next day, happens again. הוא לוקח את התלמיד, רוצה לברוח מהבית, מתנגן ניגון חסידי, ארבע באבות, או ניגון אחר, הוא אומר, לא, I can't do it, the next day again. And the next day again, again. בסוף הוא נשאר בבית וחזר, and he came back on the path. So, זה גם קשור לכוח של השעה, it's also strength of the women. אנחנו נגיד עוד קצת בהמשך, אני רוצה לעבור עכשיו לאישה השנייה, למנוחה רחל. It's going to take us a while, ואז בסוף אם נספיק אני אעשה עוד שיר מעניין על כוח של הנשים. מנוחה רחל, הירצה של חיה מושקה הרבנית, של הרבי מלובביץ' שהייתה ביום שני, בקו ב' שבט, בקו ד' שבט, שזה היה היום, באמריקה זה עדיין, אני רואה שירונית עוד לא הצליחה להיכנס, מסכנה, מנסה ומנסה. אז זה היום היה, קו ד', הירצה של מנוחה רחל. עכשיו, מנוחה רחל, I want to tell her story a little bit because I want to sing a song about her, but you have to know her history. She was the daughter of the Mittler Rebbe, the second Rebbe of Chabad. There was the Alter Rebbe, then the Mittler Rebbe. Admor Emtzai, she was the daughter of Admor Emtzai, Admor Shini in the Shoshelet of Chabad. He nolda be Yotet Kislev. She was born on Yotet Kislev, the first original Yotet Kislev, when the Alter Rebbe got out of prison. Yotet Kislev HaRishon HaMekori. ותכננו מראש לקרוא לה רחל, תכננו לקרוא לה אביבה, so happy to see you, ברוך רופא חולים. אז התוכנית הייתה לקרוא לה רחל, על שם הסבתא של הרבי, סבתא של אדמו"ר הזקן, אימא של אדמו"ר הזקן, אני חושבת, לא, היא הייתה רבקה, אז הייתה סבתא, אימא שלה אולי, אימא של אבא שלה, אני לא יודעת. מישהי הייתה שם רחל. וכשהיא נולדה, ביוטט כסלב, אז הרבי אמר, מעתה מנוחה תהיה לנו. מעכשיו יהיה מנוחה, ולכן הוסיפו לה מנוחה, וקראו לה מנוחה רחל. They wanted to call her Rachel ahead of time, but because she was born at that day that he got out of prison, they added מנוחה to it, rest. Her father said, from now on it's going to be peaceful and restful. אז זה חלק חשוב בשיר שלי, גם כן. ואז... היא הייתה חולה, הייתה מאוד חולה באיזשהו שלב. She was very sick when she was young, and doctors gave up on her, I think. And her father whispered in her ear, האבא שלה לחש לה באוזן, שהיא תזכה להגיע לארץ ישראל ולהגשים את החלום שלה להיות בארץ. Her father whispered in her ear that she's going to fulfill her dream to come to Eretz Israel and be here. So היא באמת החלימה, she recovered that sickness, אבל היא תמיד נשארה חלשה. She didn't gain all the strength, I think, I don't know. כשאחרי שכבר היא התחתנה והיו לה כבר ילדים, באיזשהו שלב היא החליטה לעלות לארץ ישראל, she decided to come to Eretz Israel when she already had children, the children are big, I don't know. אבל היא חששה מהמסע, כי היא הייתה עדיין חולנית, והיא הלכה לבקש ברכה מהרבי. So she wanted to come to Eretz Israel, but she was weak and it was winter and she didn't know if she was fit for the travel. So she went to the Rebbe to ask for the bracha. Who was the Rebbe then? זה כבר לא היה האדמו"ר הזקן, וזה גם לא היה אבא שלה. אני רוצה, זה כבר היה צמח צדק, שהיה בן דוד שלה. Alter Rebbe passed away, her father already passed away. It was her cousin, the צמח צדק, the third Lubavitch Rebbe. והיא הלכה לבקש ברכה, היא אמרה, חורף, גשם, אז מה, תלכי בין הטיפות. מה שאמרה, אז מה, תלכי בין הטיפות. So what, you're going to walk between the drain drops. And from that day on, till she passed away, she never got wet from rain. מאז, אותה ברכה, עד שהיא נפטרה, היא אף פעם לא נרטבה מהגשם. והיא הגיעה לחברון, בחברון היא הקימה את היישוב האשכנזי בחברון, היישוב החסידי, הוא בעצם היה הראשון האשכנזי, כי עד אז היה רק ספרדי. When she got to Hebron, there was only Sephardic Jews there, and she established the... Ashkenazi community, which was a Hasidic community. It was a Chabad Hasidic community.
And she was known as a miracle worker. She was like a rebbe. היא הייתה ממש כמו אדמורית. היא היה ידוע שהיא עושה כל מיני מופתים שהיא הייתה עושה. תכף נספר משהו. הרבנים צדיקים היו באים לבקש ברכה ממנה. Many rabbis used to come and ask for a blessing from her mouth. And כשהיו מגיעים, הם סרבו לשבת לפניה. They wouldn't sit in front of her. They were standing. She's the daughter of the free Mittler Rebbe and the granddaughter of the Alter Rebbe, they wouldn't sit in front of her. אז הם לא היו יושבים, הם אמרו, היא הבת של אדמור אמצעי, נכדה של אדמור הזקן, וגם היה ידוע שהתפילות והברכות שלה מתקיימות. Her blessings and prayers used to be accepted, you can see that it used to come true. אז אחד הסיפורים המעניינים, היה מחלק מים למשל, שואב מים שם בחברון. There was a water carrier that was very cruel. הוא היה מתאכזר על היהודים, היה מביא להם את המים האחרון, את המים הדלוחים, לא מספיק, היה לוקח מהם המון כסף. הוא כל הזמן, הם סבלו מאוד מאוד מהמחלק המים הזה. The Jews used to suffer from him a lot, because he used to bring them last, whatever was left, which wasn't enough, and was the best pure water, and he used to take charge a lot of money, and they really suffered from him. יום אחד הבת שלו הלכה ברחוב, והתמוטטה. והיו צריכים לנסות אותה הביתה, והיא הייתה צורחת עם כאבים, וכל הרופאים לא יכלו לעזור, ולא יודעים מה הבעיה ומה הבעיה. They couldn't tell what was the problem. She fell down the, going down the street, she just collapsed, and she was screaming from pain, her legs, her legs, her legs. So they took her home, and the doctor says, well, the only cure was to cut off her legs. אז הרופאים אמרו שהפתרון היחיד זה לגדה, כי שום דבר לא עוזר, אלא לחתוך לו את הרגליים. אמרו, לא, מה פתאום, בת יחידה שלו, מה יהיה? אמרו, אין לך ברירה, לך למנוחה רחל, תבקש ברכה. You have to go to מנוחה רחל and ask for a blessing. That's the only solution. אז מה, אני? היא לא תצא לראות אותי, she won't want to see me after what I did for the Jews. והיא באמת לא רצתה לראות אותו, אבל היא אמרה, תמסרו לו, she wouldn't see him, but she said, please tell him, שאם הוא מבטיח להיות נחמד ליהודים ולהפסיק להתאכזר עליהם, אז הבת שלו תבריא. If he will make a vow, if he promises that he's going to be kind to the Jews, she'll recover. אז הוא נשבע, והבת שלו התרפאה בנס, he made a vow, and his daughter miraculously revived and all got cured. ומאז הוא היה מביא לילדים ראשון את המים, בחגים היה מביא להם כפול, יצא מגדרו רק לעזור לילדים. Since from then on, he was always very helpful and very friendly to the Jews. אז באמת, הברכות שלה היו מתקיימות. הקלות היו באות לבקש ממנה ברכה גם כן, והיא הייתה נותן להם תכשיט יפה ללבוש. Carla used to come and get blessings from her, and on her wedding day, she used to give him one of her nice necklaces that she got to wear. אני כתבתי בשיר שדאגה לכולם עד יום האחרון, she took care of everybody till her last day, because even on her last days she was very kind, and in her last day היא עזרה למה, הייתה לנכדה שאתה צריכה להתחתן בקרוב, וכולם קיבלו ממנה מתנות, והנכדה אמרה לך אני נותן לי משהו אחר, אני לא נותן לך מתנה, את כבר תקבלי. I'm not giving you a present, you're already gonna get one of her grandmothers, we're gonna get married. She said, you're gonna get a present, I'm not giving you one. ובלילה לפני שהיא נפטרה, her last night, she told the young granddaughter that was supposed to sleep with her, says, הנכדה שאתה אמורה לישון איתה באותו לילה, היא אמרה, לא, לא, היום השכינה מלמטה תישן איתי. The old lady from downstairs is going to sleep with me. והיא התרחצה והתלבשה, לא יודעת בדיוק מה היא עשתה, לקחה כוס מים, אמרה שהכל נהיה בדברו, והנשמה שלה עזבה את העולם. She cleaned herself and dressed herself she asked for a cup of water, she said shakol, and she left the world. And she left the apartment for this granddaughter. היא השאירה את החדר שלה, את הדירה שלה לנכדה הזאת. אז היא דאגה לכולם עד יום האחרון, גם זה שמתי בשיר. מה עוד אתן צריכות לדעת על השיר, לפני שאני שרה לכם את זה? מה שעוד הוספתי במילים, נעלם לי המילים, מה שעוד הוספתי זה על בנות צלופחת של ימינו. כן, עוד משהו חשוב. המוטו של הרבנית מנוחה רחל מצטערת על הדיבורים הארוכים, אבל תכף נשאיר את השיר בעברית, אז צריך לדעת מה זה אומר. I have to translate to you know what I'm saying. היה לה מוטו, המוטו של הרבנית מנוחה רחל היה, במקום שיש טהרה או נקיות, שם יש כשרות ויהדות. בהשגחה פרטית זה מה ששלחו היום מגל עיניי של הרב גינזבורג,
בדיוק דיבר על זה שטהרה ונקיות זה הכוח של האישה. אז זה גם כן שזה היה המוטו שלה. ועוד דבר, זה בנות צלופחד, כשהנשים של חברון של הדור שלנו, כשנשות חברון, באחת מהן הייתה שרה נחשון, שתחיה, ועוד כמה נשים, הם היו 7 נשים ו-30 ילדים, והם החליטו שהגיע הזמן להיכנס לבית הדסה. The women of חברון, of our generation, actually it's the previous generation already, almost, שרה נחשון and some other, you know, some kids in בת עין, that was her, the mother, there were kids there, from בת עין בית, כנרת רוזנטל, ולווינגר, הם היו שם בחברון, and they decided that it's time to go into חברון itself. It's not enough to live in Kiryat Arba. They walked into חברון itself, and in the middle of the night, they sneaked in through the window to בית הדסה. הם באמצע הלילה הם נכנסו לבית הדסה. 7 נשים, 30 ילדים. 7 women, 30 kids. Babies, no, some of the babies stayed home. חלק מהתינוקות נשארו בבית. הם אמרו, אוקיי, אנחנו ניכנס, ישר יפנו אותנו, נחזור הביתה. They're gonna evacuate us, we're gonna go home. So some of the babies were left home. הם נכנסים לשם, אין מים, אין חשמל, אין חלונות, זה חורף, no water, no electricity, no windows, it's winter. והם ישבו שם יום, יומיים, שבוע, שבועיים. They needed a special permit to bring the babies to them. הביאו להם את התינוקות, כי הם השאירו את התינוק בבית. בזמנו לא פינו נשים וילדים, אז השאירו אותם שם. Sarah Nachshon כתבה לרבי. She asked the rabbi, she wrote a letter, and she says, till when will I sit here? What's going to be? And the rabbi cried when he talked to them for bringing. הרבי בכה. ואמר, יושבת אישה בחברון, שואלת אותי, מה יהיה? ואני לא יודע מה להגיד לה, כי אני יודע שכבר הסכימו להחזיר את ירושלים. He already says, I know they already agreed to give back ירושלים. So he cried. And הוא אמר, אלה בנות צלופחד שלימינו, they're like the daughters of צלופחד of our generation. כך הוא קרא להם, גם זה שמתי בתוך השיר. One last thing before we sing it. דבר אחרון, בחברון, במערת המכפלה, פתח גן עדן. It's the entrance to Gan Eden is in מערת המכפלה. And so all the prayers have to go through חברון in order to go up. And חברון is connecting, and thanks to that, with the blessing of that, we're going to be זוכת to get the redemption already. יום בשורה הוא היום בו נולדת חג גאולה לאדמו"ר וזקנך כי מעתה מנוחה תהיה לנו ומנוחה הוסיפו לשמך וכשחלית באוזנך אביך לחש לך שעוד תזכי להגשים חלומך אז עם הבטחה וברכה שניתנה לך בין הטיפות יצאת לדרכך ושכחתי להוריד לי את זה שלא יהיה לנמוך גבוה מדי בין הטיפות יצאת לדרכך מנוחה רחל סבתנו כמוך נבנה את עירנו בנות צלופחד של ימינו למען עמנו דורשות נחלה ומנוחה מנוחה רחל, קראון קיור, קשרות ויהדות, חברון היא אחדות, אהבת ישראל, נזכה כך לבוא הגואל. לעיר האבות, הצדקת הגיעה, פרחז בעיר קהילה חסידית דמות למופת שכינה על פניה לי מסירותי דוגמה אמיתית שמע בפי כל ניסה לי תהילה כי פעלה ישועות בחברון עצה וברכה לחולה או קלה דאגה לכולם עד יום אחרון מנוחה רחל סבתנו, כמוך נבנה את עירנו, בנה
סוף חד של ימינו למען עמנו דורשות נחלה ומנוחה מנוחה רחל מנוחה רחל תרה עונקיות הן קשרות ויהדות חברון היא אחדות אהבת ישראל נזכה כך לבוא הגואל נמשיך בדרכה כי לנו הכוח מנשים כמותה נלמד ונקבל מסירות נפש בתים לבנות נמטוע נקים משפחות ילדים נגדל להפיץ אור תורה במשימה להצליח עולות תפילותינו דרך חברון מנוחה רחל נר לרגלינו לקראת גאולה נצעד בגאון מנוחה רחל סבתנו כמוך ממת עירנו נצלב חד של ימינו למען עמנו דורשות נחלה ומנוחה מנוחה רחל מנוחה רחל, תרה ונקיות, הן קשרות ויהדות. חברון היא אחדות, אהבת ישראל, נזכה כך לבוא הגואל. חברון היא אחדות, אהבת ישראל, נזכה כך לבוא הגואל. I hope you could follow, even those that don't speak Hebrew. I should have opened the words. הייתי צריכה לשתף אתכם מסך את המילים. פעם הבאה, תזכירו לי, אולי שבוע הבא. עוד משהו על הכוח של הנשים, הרי יש לנו את כל השיר של אשת חיל. The strength of women, you know, אשת חיל is all talking, all the verses are talking about the power of the women, the strength. אחד הפסוקים באשת חיל שאתם בטח מכירות, one of the most known ones, has an interesting story. הסיפור על הפסוק הזה, כלומר על המנגינה, הניגון הזה, the melody they put after this, with these words, זה מרבי מאיר בלייכר. רבי מאיר בלייכר היה חסיד ברסלב, הוא היה תלמיד של רבי נתן. רבי מאיר בלייכר was a ברסלבר, he was a Talmud of רבי נתן, of ברסלב. הוא היה מאוד עשיר בניגונים, הוא היה בעל מנגן שכנראה כתב להם כל מיני ניגונים, אבל לא בכסף, כסף לא היה לו. He didn't have any money. He was very rich in music, but not in money. He didn't have anything. הבת שלו הייתה אמורה להתחתן, והיא ביקשה מאבא, אבא, בבקשה, אני רוצה בגד חדש. His daughter was about to get married, and she wanted a new dress for the wedding. ואבא אמר, מצטער, הייתי מאוד רוצה לתת לך שמלה, שמלה אין לי, אבל ניגון יש לי. I don't have money for a dress. I can't give you a dress. I'm sorry. I'm so... But I'll give you a song. וזה הניגון שהוא נתן לה. אז הבת כבר איננה מזמן, והשמלה כבר איננה מזמן. אם הייתה, אילו הייתה שמלה, if she had a dress, it would be gone long ago, and she is gone long ago. But the song is with us till this day. עוז והדר לבושה. Her dress is from might. And... glory, and she's not worried about the last day. Oz v'hadar levusha v'hat ischak le'yom acharon Oz v'hadar levusha v'hat ischak le'yom acharon תשחק לים אחרון מאוז והנה לבושה ותשחק לים אחרון
אנחנו מבקשים את הגאולה באמת, שכבר יגיע הגאולה. שבזכות נשים צדקניות נגלו אבותינו ממצרים, in the merit of the righteous women we got redeemed from Egypt, in the merit of the righteous women we're going to be redeemed. בזכות נשים צדקניות, איך אמרנו בשבת בשלח, שהשלח הקדוש אומר, השלח הקדוש אומר, שאיתי מלבנון קלה, יש את הפסוק בשיר השירים, תשורי מראש המנה. השלח הקדוש אומר, תשורי מראש המנה, You, instead of saying you're going to look from far away from Amana, you're going to sing ahead of time because of Emuna. Tashur Moshe Anah, you're going to sing because of that. That's going to bring the Gula. Zema Shavit the Gula. היום, נמשיך בשבוע הבא, כנראה על הבלבבים משכן אבני, על העניין של המשכן המקדש בתוכנו. We're going to go on next week, probably talking about them building a tabernacle in our hearts, you know, and about music in בית המקדש. אז להתראות.